שלום לכולכם וברוכים הבאים לאוניברסיטת בן גוריון בנגב, גם אם רק באופן וירטואלי. אני אור, ראש מדור הסברה באגודה הסטודנטיאלית, שהיא בעצם הגוף שמייצג את ציבור הסטודנטים והסטודנטיות באוניברסיטה. אנחנו, יחד עם נבחרי הסטודנטים במועצת האגודה הסטודנטיאלית, פועלים למען זכויות הסטודנטים ורווחתם במגוון תחומים, החל מחיפושי הדירה בבאר שבע ועד טקס סיום התואר. האגודה נמצאת בפרטים הקטנים והגדולים. החל מהמיקרוגלים ומתקני המים הפזורים ברחבי האוניברסיטה ועד לנושאים כמו ועדות משמעת, הוגנות המבחנים והמטלות המוגשות במהלך התואר וליווי אישי בפתרון בעיות אקדמיות. האגודה בבן גוריון היא הגדולה ביותר בארץ, בשל החיים הסטודנטיאליים המפורסמים שהיא יוצרת במרחב שבו כולנו חיים בבאר שבע. אירועי תרבות ענקיים כמו פסטיבל פתיחת שנה, מסיבת פורים ויום הסטודנט שהפכו מזמן לסמלים מוכרים של העיר. גם על תחום הפנאי אנחנו לא מוותרים. ומציעים לסטודנטים אין סוף אמצעים לפיתוח אישי. סטודיו פוזיטיב לאימונים מקצועיים, קולנוע נגטיב כדי לסיים את היום בכיף, נבחרות וליגות המייצגות את האוניברסיטה בתחרויות ארציות ובינלאומיות, ומערך חוגים וסדנאות סופר מיוחדות. דבר אחד שעליו כולם מסכימים, הוא שהקהילה הסטודנטיאלית בבן גוריון היא הכי חברתית וקהילתית בארץ. האגודה עוסקת רבות בקידום מעורבות חברתית סטודנטיאלית על ידי ליווי ותמיכה של למעלה מ-100 תאים וארגונים חברתיים, פוליטיים, סביבתיים וקהילתיים, הפועלים בקמפוס וגם מחוצה לו. יחד עם העירייה, אנחנו מקדמים יוזמות לחיבור בין התושבים לבין הסטודנטים ומעצבים יחד את המרחב הזה שבו כולנו חיים. באוניברסיטת בן גוריון לומדים למעלה מ-20,000 סטודנטים, ועבור כל אחד מהם, האגודה נותנת מענה אישי לצרכים אקדמיים וחברתיים. גם לפי קבוצות השתייכות שונות, סטודנטים ערבים, דתיים, להט"ב וסטודנטים בינלאומיים, יחד עם נציגי הקהילות השונות, אנחנו יוצרים תוכן רלוונטי ואירועים כיפיים וחווייתיים. השנה השקנו לראשונה את מאגר הדירות של האגודה הסטודנטיאלית, שיסייע לכולכם למצוא דירה מתאימה במחיר הוגן ומפוקח. במקום להיות מטורטרים בין 8 קבוצות פייסבוק, חפשו בגוגל את מאגר הדיור או כנסו לאתר האגודה. תחילו כבר מעכשיו לעקוב אחרינו בפייסבוק, אגודת הסטודנטים ובאינסטגרם, BGU4U, כדי לקבל את כל העדכונים הכי חשובים על הדבר הזה שנקרא החוויה הסטודנטיאלית באוניברסיטת בן גוריון, וגם ליהנות מאחלה תוכן שאנחנו יוצרים. המון בהצלחה, ונתראה בקרוב.